מה משותף לפילוסוף יווני עתיק וקווייקר מהמאה ה-19 ולמדענים זוכי פרס נובל? למרות שיש ביניהם יותר מ-2400 שנה של היסטוריה, כל אחד מהם תורם לתשובה לשאלה הנצחית: ממה עשוי החומר? זה היה בערך ב-440 לפני הספירה, כשדמוקריטוס הציע לראשונה שכל החומרים בעולם עשויים מחלקיקים זעירים שמוקפים בחלל ריק. והוא אפילו שיער שהם שונים בגודל ובצורה, כתלות בחומר אותו הם מרכיבים. הוא קרא לחלקיקים האלה אטומוס, מילה יוונית שמשמעה בלתי ניתן לחלוקה. לרעיונות שלו התנגדו הפילוסופים הפופולריים יותר בתקופתו. אריסטו למשל לא הסכים איתו בכלל, והצהיר כנגד שחומר עשוי מ4 יסודות: אדמה, רוח, מים ואש, ורוב המדענים המאוחרים יותר הסכימו איתו. המילה אטומים נשכחה עד שב-1808 מורה קווייקר בשם ג'ון דלטון רצה לאתגר את התיאוריה של אריסטו. בעוד שהאסכולה האטומיסטית של דמוקריטוס הייתה תיאורטית לחלוטין, דלטון הראה שחומרים נפוצים תמיד התחלקו לאותם יסודות ובאותם יחסים. הוא הסיק שהתרכובות השונות היו שילובים של אטומים של יסודות שונים, כל אחד בגודל ומסה ייחודית שלא ניתן היה ליצור או להשמיד. למרות שהוא קיבל הרבה תשבחות על עבודתו, בתור קווייקר, דלטון חי בצניעות עד סוף חייו. התיאוריה האטומית כעת התקבלה על ידי הקהילה המדעית, אבל ההתקדמות המשמעותית הבאה לא הגיעה עד כמעט 100 שנה מאוחר יותר, עם הגילוי של האלקטרון ב-1897 על ידי הפיזיקאי ג'יי תומפסון. במה שאפשר לקרוא לו מודל עוגת הצימוקים של האטום, הוא הציג את האטומים בתור כדורים דחוסים בצורה אחידה של חומר חיובי, מלאים באלקטרונים שטעונים במטען שלילי. תומפסון זכה בפרס נובל ב-1906 עבור גילוי האלקטרון. אבל המודל שלו של האטום לא החזיק הרבה זמן. הסיבה לכך הייתה שהיו לו תלמידים די חכמים. כולל אחד בשם ארנסט רת'רפורד, שהפך לאבי הפיזיקה הגרעינית. בזמן שלמד את ההשפעות של קרני הרנטגן על גזים, רת'רפורד החליט לחקור אטומים יותר מקרוב, על ידי יריית חלקיקי אלפא חיוביים זעירים, על יריעה של זהב. במסגרת המודל של תומפסון, הפריסה של המטען החיובי לא הייתה צפופה מספיק כדי להסיט את החלקיקים במיקום מסוים. האפקט יהיה כמו קבוצה של כדורי טניס שעוברים דרך מסך נייר דק. אבל בעוד שרוב החלקיקים כן הצליחו לעבור, חלקם חזרו חזרה, מה שהעיד על כך שהיריעה הייתה יותר כמו רשת עבה עם חורים מאוד גדולים. רת'רפורד הסיק שאטומים מכילים חללים ריקים גדולים עם מעט אלקטרונים, כאשר רוב המסה מרוכזת במרכז, שלו הוא קרא הגרעין. חלקיקי האלפא עברו דרך המרווחים, אבל חזרו חזרה בגלל הגרעין החיובי הדחוס. אבל התיאוריה האטומית עדיין לא הייתה שלמה. ב-1913 תלמיד נוסף של תומפסון, בשם נילס בור, הרחיב את מודל הגרעין של רת'רפורד. בעזרת תיאוריות מוקדמות יותר של מקס פלנק ואלברט איינשטיין, הוא העריך שהאלקטרונים חגים מסביב לגרעין באנרגיות ומרחקים קבועים. ומסוגלים לקפוץ מרמה אחת לשנייה, אבל לא להתקיים במרחב שביניהן. המודל הפלנטרי של בור הפך למוקד העיקרי, אבל במהרה גם הוא נתקל בבעיות. ניסויים הראו שבמקום להיות חלקיקים נפרדים, אלקטרונים התנהגו בו זמנית כמו גלים, ולא היו מוגבלים לנקודה מסוימת במרחב. וביצירת עקרון אי-הוודאות המפורסם שלו, ורנר הייזנברג הראה שלא ניתן לקבוע גם את המיקום המדויק וגם את המהירות המדויקת של אלקטרונים, בזמן שהם מקיפים את האטום. הרעיון שאומר שלא ניתן לקבוע את המיקום המדויק של אלקטרונים, אבל שהם כן קיימים בתוך טווח של מיקומים אפשריים, תרם לעלייתו של המודל הקוונטי הנוכחי של האטום, תיאוריה מרתקת עם מורכבות משלה, שההשלכות שלו עדיין לא מובנות לגמרי. למרות שההבנה שלנו של אטומים ממשיכה להשתנות, העובדה הבסיסית של קיום האטומים נשארת. אז בואו נחגוג את הניצחון של התיאוריה האטומית עם זיקוקים. כאשר אלקטרונים שמקיפים את האטום נעים בין רמות אנרגיה, הם סופגים או משחררים אנרגיה בצורה של אורכי גל מסוימים של אור, מה שיוצר את כל הצבעים הנפלאים שאנחנו רואים. ואנחנו יכולים לדמיין את דמוקריטוס צופה ממקום כלשהו, מרוצה שכך שיותר מ2000 שנה קדימה, הוא זה שצדק כל הזמן הזה.
אם אתם נהנים ללמוד על ההיסטוריה, הרשמו לערוץ זה, כי הלקחים של העבר יעזרו לנו להתמודד עם האתגרים של ההווה.